31 לדצמבר 2010, הייתה לנו שנה מדהימה ביחד עם רוד ונצ'רס. כרגע אנחנו נמצאים בסופר פריידיי, האירוע הגדול ביותר שעשינו עד היום בישראל, עם למעלה מ-440 איש. אנחנו מתחילים שנת 2011 בהרבה אנרגיה, בהרבה התלהבות. 16 לינואר הולך להיות הריג'ונל הגדול ביותר בישראל שהיה עד היום, ואתם רוצים להיות כאן, you should be here! You should be here! יאללה בלגן! חברים, בואו תשבו, אנחנו חייבים להמשיך.